החל מהראשון בינואר 2021, פוליסת ביטוח הבריאות של נייס תחודש במנורה. רוב כיסויי הביטוח בפוליסה החדשה לא השתנו, למעט הרחבות שונות או שינויים בעקבות רגולציה. מבוטחים קיימים ימשיכו להיות מבוטחים באופן אוטומטי באותו הרובד בו היו מבוטחים טרם החידוש. הפוליסה מקיפה ואיכותית, וכוללת רובד ראשון ואפשרויות הרחבה. רובד ראשון ונרחב משלים את שירותי הבריאות הנוספים של קופות החולים. רובד זה ממומן לעובדים כהטבה מנייס, בכפוף לאישור ניקוי שווי מס בגין ההטבה. הרובד כולל, בין היתר, כיסויים למקרי קטסטרופות ולמקרים שאינם מכוסים במסגרת קופת החולים, כגון טיפולים מיוחדים והשתלות בחול, תרופות שאינן כלולות בסל הבריאות, כיסויים אמבולטוריים והשלמת כיסוי לניתוחים שבוצעו באמצעות השב"ן. ניתן יהיה להרחיב את הפוליסה בשני רבדים נוספים, בהתאם לשיקול דעתו ולצרכים האישיים של העובד. הרחבה א', מסלול ניתוחים שקל ראשון, שדרוג פרק הניתוחים מהרובד הראשון, שמאפשר ביטול התלות בשב"ן. הרחבה ב', כתב שירות אבחון מהיר והרחבת השירותים האמבולטוריים. נציגי מדנס זמינים עבורכם לצירוף בני המשפחה הגרעינית או לרכישת הרחבות לכם ולבני המשפחה. החל מהראשון לראשון 2021 ועד ל-30 לרביעי 2021 קיים חלון הזדמנויות להצטרפות ולהרחבות, ללא צורך במילוי שאלון רפואי והליך חיתום לכולם. בתום חלון ההזדמנויות ניתן לצרף בני משפחה גרעינית ולרכוש הרחבות, כאשר צירוף והרחבה יהיה כרוך במילוי הצהרת בריאות והליך חיתום. בשוטף, עובדים חדשים בנייס, עובדים שנישאו ועובדים אשר נולד להם או שאימצו ילד, יוכלו ליהנות מחלון ההזדמנויות ללא הצהרה וחיתום ב-120 הימים הראשונים לאחר האירוע. מדנס, סוכנות ביטוח ותיקה ומקצועית, מונתה על ידי נייס לליווי ומתן שירות שוטף לעובדיה בכל נושא הקשור להסדר הבריאות הקבוצתי. מאחלים לכם רק בריאות.